שלום לכם. כשההרצאה הסתיימה, ניגש אליי אחד המשתתפים וביקש את מספר הטלפון שלי. למחרת בבוקר הוא התקשר, ויום לאחר מכן הוא כבר היה אצלי במשרד. שמי אלכס, ככה הוא הציג את עצמו בתחילת הפגישה, ואני מהנדס תוכנה. אני לא אדם דתי וגם לא גדלתי בבית כזה. הגעתי לסמינר בגלל אשתי, ולא היו לי ציפיות גבוהות. הוא אמר, לא האמנתי שאנשים חרדים יכולים לחדש לי משהו. הגעתי רק בגלל שאשתי שווה שאני אבזבז עליה 3 ימים. אלא אהרון, שבהרצאה על אמיתות התורה שבכתב קרה לי משהו. פתאום התחלתי להבין שאני בבעיה. בהתחלה רציתי לקום ולצאת, אבל משהו בתוכי אמר לי להישאר ולהתמודד עם התוצאות. כשניגשתי אליך בסוף ההרצאה לבקש את הטלפון שלך, זה היה אחרי שהבנתי שכנראה תורת ישראל אכן מן השמיים. לכן ניגשתי אליך, ניגשתי כי לא הבנתי מה קורה לי. אני אהרון בן אדם שמבין דבר או שניים בתבניות חשיבה ובלוגיקה, ולא הבנתי למה אני מסרב לקבל את המסקנה. מצד אחד התברר לי שהתורה מן השמיים, וזה אומר שאני מחויב לה, ושאני צריך להתחיל לשמור מצוות, אבל מצד שני הרגשתי שאני בשום אופן לא הולך לעשות את זה. כשחשבתי למה, התברר לי שמה שקשה לי זה עם העובדה שאם התורה מן השמיים, יש פה משהו לא הוגן, אהרון. בני ישראל, כך אמר לי אלכס, קיבלו את התורה והסכימו לקיים אותה, כי הם לא קיבלו אותה בסמינר, הם ראו ניסים, הקדוש ברוך הוא התגלה עליהם, אתה מבין אהרון? אם במקום לשלוח לסמינר מרצה, האולם למשל היה נחצה ל2, הייתי היום בישיבה ולא כאן אצלך בפגישה. וזה לא הוגן. למה ממני אהרון מבקשים לקיים מצוות רק בגלל שהוכיחו לי בצורה לוגית ועובדתית שהתורה מן השמיים, בעוד שלבני ישראל במדבר עשו ניסים. הרי לקדוש ברוך הוא יש אפשרות לעשות ניסים גם היום. אז למה הוא לא עושה גם לי איזה אחד כזה? וחוץ מזה, אהרון, לבני ישראל היה מנהיג כמו משה רבנו, שחוץ ממקל הוא לא היה צריך שום דבר כדי שיכירו עד כמה הוא גדול. אבל היום, עם יד על הלב, אהרון, אתה מכיר מישהו שהשם עושה לו ניסים כמו למשה רבנו? אתה מכיר מישהו שהשם מדבר איתו? לכן אני לא מוכן לקיים מצוות. לכן למרות שהוכיחו לי שהתורה מן השמיים, אני לא מסיק מזה את המסקנה המתבקשת. אתה מבין, אהרון? בטח מבין, אמרתי לאלכס, רק שיש פרט אחד שאתה לא מודע לו. גם היום, אלכס, יש אנשים שראויים שהשם ידבר איתם. גם היום יש כאלה שיש להם היכולת לעשות ניסים בדיוק כמו אז. נו, אמר לי אלכס, אז למה לא רואים את זה? זה בגללנו, עניתי לו, בגלל שהשם אוהב אותנו. לכן הוא לא נותן לנו לראות את זה. אבל זה בדיוק הפוך, אלכס לא הבין. הרי אם הייתי רואה את זה בעצמי, אהרון, כבר אמרתי לך איפה היית מוצא אותי, אז למה אתה אומר שבגלל שהשם אוהב אותנו הוא לא עושה לנו ניסים? זה כתוב, אלכס, בפרשת השבוע. בפרשת כי תישא, התורה מתארת איך עם ישראל מחכה למשה שירד מהר סיני, וכשהם חושבים שהוא לא יגיע יותר, הם דורשים מאהרון שיעשה להם עגל. וזה, אלכס, תודה, קצת קשה. הרי גם אם משה מת, למה הם לא מבקשים מאהרון שיקח את שרביט ההנהגה במקום משה? למה לעשות עגל? והתשובה פשוטה מאוד. ההנהגה, אלכס, שהקדוש ברוך הוא הנהיג את בני ישראל במדבר, לא הייתה הנהגה טבעית, היא הייתה ניסית. למה ניסית? בגלל איש אחד שהיה ראוי להנהגה כזאת, קראו לו משה רבנו. הניסים שהיו במדבר לא היו בגלל עם ישראל, הם התרחשו בגלל משה. הם, עם ישראל בעצמם, הם לא היו ראויים להנהגה כזאת, ורק בגללו הם זכו לה. הבעיה היא שכשאנשים לא ראויים להנהגה ניסית, והם מונהגים בדרך נס בכל זאת, יש בזה סיכון גדול. מצד אחד זה יופי, הם רואים את ההשגחה בגלוי, שאם אתה, אלכס, היית רואה אותה, היית הולך לישיבה בגללה, כמו שאמרת. מצד שני, יש בזה סיכון. כשאנשים שלא ראויים לניסים מונהגים בדרך ניסית, זה גורם להם לסכסוך פנימי. מצד אחד, השכל מבין שצריך לקיים מצוות, אבל מצד שני, הגוף, אלכס, נשאר בדיוק מה שהוא היה, והוא רוצה את מה שכל גוף רוצה. אתה מבין? אלה שרצו שאהרון יעשה להם עגל, לא רצו שאהרון ינהיג אותם במקום משה, הם רצו לחזור
לטבע. הניסים הלחיצו אותם. הניסים חייבו את השכל שלהם להכיר באמיתות התורה שהגוף שלהם לא רצה לקבל. לכן הם ביקשו לעשות עגל. הם רצו לחזור למצב שהם הכירו, עבודה זרה. הם רצו לחזור לדרך הטבעית והמוכרת של הגוף. לכן כשהקדוש ברוך הוא מודיע למשה שעם ישראל עשה את העגל, הוא אומר לו, לך רד כי שחט עמך. ועל זה אמרו חז"ל, לך רד, רד מגדולתך. אלא אלכס, שעל זה שואל הנציב שתי שאלות. אחת, למה השם מעניש את משה על מה שעם ישראל עשה? והשנייה, מאיזה גדולה בדיוק משה צריך לרדת? ועל זה עונה הנציב במילים האלה. ופירוש ירידה זו הוא שלא יתנהג עוד על ידי דרך ניסית תמיד כמו שהיה משה, אלא יהיו הליכותיך בהנהגה טבעית. ונתן השם טעם לזה, כי שחט עמך אשר העלית. בזה שהעלית אותם להתנהג בדרך נס, בזה גרם להם שישחיתו, ולכן ראוי שירד ממדרגתו, שהרי נכשלו על ידה. ועל כן ראוי לענש ולרד. כך כותב הנציב אלכס, אתה מבין? בפסוק הזה התורה מלמדת אותנו למה אין היום ניסים ולמה הצדיקים בימינו לא זוכים לזה. והתשובה, כמו שאמרנו, בגללנו. כלומר, בדיוק בגלל מה שאתה אמרת, אלכס. אתה אמרת לי שלמרות שהוכיחו לך שהתורה אמת, אתה לא מוכן לקיים מצוות בגלל שאין היום ניסים, נכון? אלא שהתורה אומרת שבדיוק בגלל זה אין היום ניסים. בגלל שמי שצריך ניסים כדי לשלם על האמת, זה אומר שהוא איש של גוף ולא של שכל. ולכן אם יעשו לו ניסים, רק השכל שלו יסכים, אבל הגוף שלו ימאס גם בהם וגם בתורה. וכדי להשתחרר מזה, נכון, הוא יעשה עגל. לעומת זאת, מי שמוכיחים לו שהתורה מן השמיים והוא מתחיל מיד לקיים מצוות בלי לחכות לניסים, לאדם כזה, אלכס, עושים ניסים. אז למה הוא לא רואה ניסים? זה בגללנו. אתה צריך להבין שגם היום, אלכס, יש אנשים שראוי שיקרה להם נס. גם היום יש אנשים שמגיע להם שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותם מעל הטבע. והסיבה שזה לא קורה, זה כי הם ירדו מגדולתם בדיוק כמו משה רבנו. הם ירדו מגדולתם בגלל שאנחנו לא ראויים לזה. בגלל שאם אנחנו נראה את הניסים שהשם עושה להם, אנחנו נבעט בכל. עכשיו אתה מבין, אלכס, כמה גדולים הצדיקים שחיים בימינו. עכשיו אתה מבין כמה הם אוהבים אותנו. כל כך אוהבים שבגללנו הם מוכנים לוותר על מה שמגיע להם מהקדוש ברוך הוא. גם אנחנו רוצים ניסים וגם הם רוצים ניסים. אבל הם מוותרים על הניסים שמגיע להם כדי לשמור עלינו מהניסים שלא מגיעים לנו. שבת שלום.